המבוסמים נמצא בוסתן רימונים עוצר נשימה, ובליבו ממוקם יקב יחיד מסוגו בעולם, יקב רימון. פרי הרימון ידוע בסגולותיו הרפואיות, ועוד מימי המקרא צוין כסמל לסגולה, שפע ושגשוג. יקב רימון החל לפתח ולהשביח זן רימונים יחיד במינו, זן בעל צבע אדום עז, ארומה משקרת וטעם רימוני בעל רמת סוכר הדומה לגפן. יקב חדיש ומאובזר המייצר מאות אלפי בקבוקים מדי שנה, אשר מתוכם 30% נמכרים לשוק המקומי ו70% לייצוא לארצות הברית, יפן ואירופה. יין יבש רימונים פרימיום מיוצר כל שנה במהדורה מוגבלת מרימונים שנקטפו מהמחלקה המובחרת ביותר בבוסתן. היין התיישן במשך 24 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי. היין מתאפיין בצבע ארגמן עז ביותר, ארומות וטעמים משובחים של רימון. יין יבש רימונים בלו לייבל מיוצר מרימונים ייחודיים אשר נקטפו בהגיעם לרמת ההבשלה הרצויה. היין התיישן במשך 14 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי ומתאפיין בצבע ארגמן עז, ארומה עשירה וטעם דומיננטי של פרי הרימון. גליל, יין בסגנון פורט, עשוי מרימונים אשר הגיעו לשיא הבשלתם. תסיסתו של היין הופסקה מוקדם על מנת לשמור על מתיקותו הטבעית. היין התיישן במשך 18 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי, בשמש תחת האקלים הגלילי המאופיין בימים חמים ולילות קרים. היין מתאפיין בניחוחות וטעמים של פרי הרימון, ובנוסף טעמי שוקולד, וניל ופירות יער. יין קינוח עשוי מרימונים אשר הגיעו לשיא הבשלתם. תסיסתו של היין הופסקה מוקדם. היין התיישן 10 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי אשר העניקו ליין עומק, רכות והרמוניה. בבל פום, יין אלגנטי המיוצר מזן מיוחד של רימונים, ניחן במתיקות טבעית וכלילה. יין מבעבע, מרגש ואלגנטי, המשתלב בכל אירוע. מלווה מנות פתיחה, קינוחים ופירות. יין בסגנון פורט, סדרת הפרימיום. את סדרת הפרימיום התחלנו לייצר בשנת 2006. לאחר שעקבנו מספר שנים, אלו שורות בבוסתן הרימונים מגיעות להבשלה הפנולית הגבוהה ביותר. מתוך אותן שורות, אנו בוחרים בקפידה את הרימונים המובחרים ביותר, ומשם מעבירים אותם אל תהליך הייצור המסורתי. היין התיישן במשך 48 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי, בשמש הגלילית. ובתום ההתיישנות, לאחר פעימות של הצוות המקצועי, בוחרים אנו את החביות שתיכנסנה לסדרת הפרימיום. היין מתאפיין בניחוחות וטעמים של פרי הרימון, לצד טעמים של שוקולד, וטעמים מהחבית וסיומת ארוכה ונעימה. איזי קולקשן. בשנת 2011, לאחר מחקר ופיתוח של מספר שנים, השקנו ביקב את סדרת האיזי קולקשן. הסדרה מורכבת מ3 סוגי יינות, המיוצרים בטכנולוגיות ייחודיות. היינות הינם יינות כלילים, קיציים ומרעננים. את היינות ניתן לשלב עם מגוון מאכלים, פירות העונה, מנות ראשונות וקינוחים. במשך השנים זכתה נבחרת היין של יקב רימון בעשרות פרסים מוכרים ומוערכים בכל רחבי העולם. פרסים אלו הציבו אותו כיקב ייחודי בעולם, המתמחה בייצור יינות איכות על טהרת פרי הרימון. לצד ההתמחות ביינות הרימונים המשובחים, החלה המשפחה בפיתוח בלעדי של מוצרים נלווים המיוצרים אף הם על טהרת פרי הרימון. שמן זרעי הרימון, פרי פיתוח ייחודי של היקב, מתאים לשימוש פנימי וחיצוני כאחד. 100% מיץ רימונים טבעי וטהור של יקב רימון ללא שום תוספות. מיץ הרימונים מכיל ויטמינים, ברזל, סידן, אשלגן, מגנזיום ועוד מינרלים חיוניים. עשיר בנוגדי חמצון, התשובה הבריאה והטעימה ביותר שיש לטבע להציע לאדם. קונפיטורות על בסיס פרי הרימון, מופחתות סוכר בשילוב קיווי, תאנה ותות. במרכז המבקרים של יקב רימון, בכרם בן זמרה, תוכלו לסייר, ללמוד ולחוות מקרוב את תהליך ייצור יין הרימונים. צוות היקב ישמח לשתף אתכם בחוויית היצירה, לצד סדרת טעימות של מבחר היינות של יקב רימון. בימים אלו שוקד יקב רימון על פיתוח זני רימון חדשים, משביח את סדרת היינות, מייצר ומייצא את הבשורה לכל רחבי העולם, מתוך אמונה כי יין הרימונים אינו רק בעל טעמים ייחודיים, אלא בעל ערך בריאותי שאין שני לו.